1,400 מאומתים. המספר הגבוה בזה 4 חודשים, משהו כזה? כן, מאז מרץ, ככל נראה 1,400, נחכה לה, כמובן לעדכון הרשמי של משרד הבריאות שצפוי לעלות בקרוב. אנחנו רואים את מגמת העלייה, צריך להגיד מגמת העלייה כרגע, וזה חשוב מאוד, בעיקר בחולים המאומתים. אנחנו עוד לא רואים, אנחנו רואים עלייה איטית הרבה יותר, כמובן, במספרים הרבה יותר קטנים, במספר החולים הקשים, אבל גם כאן יש עלייה. במידה ואכן הנתון הזה... זה באופן יחסי, ככל שמספר המאומתים יגדל. מן הסתם, גם מספר החולים הקשה יגדל, כי אין ברירה, באופן יחסי. אפילו סטטיסטי המספרים גדלים, אבל האם אותם אנשים למשל שמשתחררים מבית חולים או שמספרם יורד מתוך הספירה, חולים קשה, אתמול היו 66 נדמה לי, ואז זה ירד ל-60, אני לא יודע בדיוק מה המספר היום, השישה האלה הלכו הביתה? תראה, השישה האלה, זה יכול להיות יש כמה תרחישים, או שחלקם לצערנו הרב הלכו לעולמם, נפטרו, או שחלקם הצבא משתפר. צריך להגיד אבל משהו לגבי... לא, פעם היה מצב שמתוך החולים קשה הרבה הלכו לעולמם. נכון. היום המספר הזה הרבה יותר קטן, ולכן אני שואל, מה קורה עם שישה אנשים שיורדים מהספירה? שישה אנשים שיורדים מהספירה זה או אנשים שנפטרו או אנשים ששוחררו. נדגיש, ההגדרה של משרד הבריאות לחולים במצב קשה היא הגדרה מחמירה מאוד. יש מחלוקת משמעותית בין משרד הבריאות לבתי החולים באשר למי נחשב לחולה קשה. עטילה, אני יכול להגיד לך שיש מצבים אבסורדים שחולה באמת במצב אנוש, שמחובר למכשיר אקמו ונלחם על חייו, הוא נחשב קשה, בדיוק כמו חולה שעל פי בית החולים הוא במצב בינוני, הולך, מתפקד, מתקשר, פשוט הסטורציה שלו, מה שנקרא ריווי החמצן בדם ברמה גבוהה, על פי הגדרה מחמירה. יש מחלוקת, 60 חולים במצב קשה על פי הגדרה, לדעתי חשוב מאוד לשים לב גם למספר החולים המונשמים, שהוא נמוך משמעותית. טוב, בינתיים שימו לב לתמונות האלה, לא אלה, אלא התמונה הקודמות, מנתב"ג בשידור חי, זה ממשיך הסיפור הזה, זה בלתי נתפס. מילה אחת על ההיערכות בנתב"ג, כל מה אומרים, צריך לסגור את הפרצה, אבל לא סוגרים את נתב"ג, עוד מעט יהיה פה שר בריאות, הוא אמר, לא סוגרים את נתב"ג. כרגע הוא באמת אמר שאין כוונה לסגור את נתב"ג, אבל צריך להגיד שסגירת נתב"ג זה משהו מסוים. אגב, יש כמובן פסיקת בג"ץ שלא מתירה את סגירת נתב"ג. יש פה קושי משפטי מאוד מאוד משמעותי, אבל כאשר משרד הבריאות הולך להמליץ, וכך אנחנו מבינים, להמליץ לקבינט הקורונה, שכל מי שחוזר מחול, מכל מדינה, כולל מחוסנים, כולל מחלימים, המשמעות היא בפועל סגירת נתב"ג, כי אנשים בעצם יחשבו פעמיים, אולי 3 פעמים לפני שטסו לחו"ל. אוקיי, אדיר, תודה רבה.